Hola, este es el Kibutz Jolit, donde viven las personas de la Kutzah Shnat 2008 de Hashomer Hatzair. Ahora le mostraremos la vida de estas personas. השני שמתבלבל ובאותו רחוב גרים ואת אותה סמטה חולקים כל הזמן. זה קיים ובשני זה נעלם ולא עוד, זה לא עוצר ולאותו מקום תמיד זה חוזר. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, תן לראות שזה קיים. עטפו את החגורות כי הם אמורים שוב מכאן. וזה אחד תמיד אומר והשני ישר סותר את מה שיש לו להגיד, וזה הפחד שמעיד שבמחלוקת הזאת, וזה בטוח כבר לא סוד, כבר דנים אותה שנים, וזה מרכז העניינים לא להסכים. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, תן לראות שזה קיים. עטפו את החגורות כי הם אמורים שוב מכאן. מתפלל והשני ישר פוסל באבן את דמותו, והוא בטוח ששלו מה שקיים כל הזמן. יבוא הגל לשטוף אותם אל אותו מקום, שניהם הלכו אותה רוח שלוחשת בקרבם. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע. Hola. Bueno, acá estamos en Kibutz Jolit, extrañando un poquito, pero bueno, ya nos vemos dentro de poco. Estamos acá muy contentos, se extraña mucho la familia Shomrika, toda la gente, pero ya acá estamos pensando mucho en ustedes. Ya casi dijeron todo, se los extraña, se les quiere, estamos pasándola bien y nada, ya un poquito nos estamos viendo, así que un saludo a todos. Desearles un Shana Tova. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. להתמכר ללב